הגענו לפה, איך שנכנסנו לשכונה, ידעתי שפה אני אגור. אני גרה בהרצליה בדירת גג שמשתרעת על 125 מטר רבוע. בדירה יש 3 חדרי שינה, סלון וחדר ארונות. את הדירה הצבתי ושיפצתי לבד מטעמי תקציב ומטעמי אהבה. ב-11 יום הפכתי את הבית הזה על פיו. זה נכון שאני שחקנית, אני יכולה להמשיך להיות שחקנית עד יום מותי, אבל יש עוד תחומים שאני מתעניינת בהם, והראשון שבחרתי לעשות זה עיצוב. תמיד דאגתי גם בדירות סחורות להפוך את הדירה שבאתי לגור בה, אפילו אם זה לכמה חודשים, לבית שלי. רואים ששרית היא מעצבת בנשמתה, זה ברור. זה בית שנעשתה פה חשיבה עיצובית מהכניסה ועד עליית לגג. הוא גם מאוד אקלקטי, זאת אומרת, הסגנונות פה לא מדברים שפה אחת. אם זה תמונות שהן ככה סוג של אוספים מכל העולם, ופתאום פרחים שהם פרחים ככה לא אמיתיים, ואז פתאום אנחנו רואים מנורה שרואים שהיא ממש פיס, ככה מדבר בכמה שפות. זה בית עם סיפור. אפילו על הקיר שאנחנו פה רואים בסלון, אז התלייה של המסגרות שונות, הסגנונות שונים, אבל התלייה ומשהו בוויטרז שנוצר מאוד מאוד הרמוני. היא לא מקרית. הציור הזה הוא של נטע הררי נבון. הייתי אמורה לטוס לאמסטרדם, ואז ראיתי אותו. ואז לא יכולתי. אז קניתי אותו, ולא טסתי. היא הלכה על מוקה שהוא יותר כהה, וזה עושה משהו מאוד מרגיע. לפעמים גוון שהוא נורא בהיר, ממש לבן, עושה משהו קר. יש לנו איזשהו גוון מוקה כזה ששולט ברובו. פתאום יש איזשהו קיר בתכלת עז כזה. שהם עובדים ביחד מדהים. את יכולה לראות שהרהיטים פה הם רהיטים מאוד מאוד כבדים. כן. וברגע שהיינו שמים את החלל לבן, אז הם היו נורא בולטים בכבדות שלהם. וגם מרצדים בעין. וזה שיש איזשהו גוון שכאילו מאחד את ההבדלים ביניהם, זאת אומרת, הקש עם האור והעץ, והכל יוצר סוג של דיאלוג אחר, בגלל שהגוון מרכך את השונות, ופה אנחנו פה מתחברים לעניין של האישיות של הבן אדם. לגמרי. חמה וצבעונית. מאוד. ולא שגרתית. החדר של הילדות היה רק של הגדולה, ואז הקטנה הצטרפה. יש שם את כל הצעצועים שלהם תמיד בהישג יד, כי זה שכל הדברים פרוסים לפני הקטנה שלי והיא יכולה לשחק בהם, זה משמח אותה. אז זה משמח גם אותי. לרוב בחדרי ילדים אנחנו רואים שימוש במדבקות וזה בצבעים מאוד קונבנציונליים. ופה דווקא אהבתי שיצאו מעברות בייבי ומהכחול הרגיל. ומה שזה נותן גוון כזה זה שהוא מצד אחד ילדותי, אבל הוא מצד אחד גם בוגר. זאת אומרת, אפשר לגדול איתו עם השנים. החדר שינה התחיל ברצון שלי לעשות חדר שינה בצבע שמפניה. וכמה שלא ניסו לערבב לי צבע, הדבר היחיד שנשארתי בו במחלים זה צבע כתום. צבעתי קיר שלם. אני מסתכלת על הקיר ואני אומרת, אני אמות ואני לא אשן בחדר כזה. הלכתי, קניתי צבע אחר, ואז עלה לי הרעיון להשאיר קריצות לבנות בתוך הצבע הכחול. חשבתי שזה יהיה נורא יפה שיהיה שם מסגרות כאלה, צ'אנקיות בצבע כסוף. זה נראה לי חשוב בבתים, משפחה שיש המון, זה מאוד סואן כל היום, ופתאום צריך להגיע בסוף היום לחדר כזה שקט ומנטרל. לרוב אנשים כן חושבים שהלבן זה החדר הרגוע שאתה מגיע לסוף היום, ודווקא פה אתה רואה שהפתיחות תהיה שלטת, אבל עדיין זה עושה סוג של באמת איזושהי רגיעה, יש פה סוג של שבירת מוסכמה. החדר עבודה זה היצירה שאני הכי גאה בה בבית. אנשים אומרים שבחדר קטן אתה לא יכול לשים צבע כהה. בעיניי זו טעות איומה, כי צבע כהה מטשטש כל הזמן פינות, אז חלל נראה יותר גדול בעיניי בצבע כהה. אני נורא אוהבת את העץ של אדני הרכבת. מעבר לעניין האקולוגי של מחזור של עץ והכל, יש בעץ הזה משהו אנרגטי חזק ומטריף בעיניי. לקח לנו 4 חודשים, ליטפנו את אדני הרכבת וחיברנו אותם עם מחברים מיוחדים, ככה שזה יצא במחיר שאני יכולה להרשות לעצמי. זה חדר קטן שקיבל צבע חזק ומלא, ואפשר לעבוד בו. באמת הצבעים נותנים לו סוג של הרמוניה, שזה יותר פשוט עובדים ביחד. בעיניי הטיפ הכי חשוב כשאתה מעצב את הבית שלך, זה ללכת עם האהבה שלך, ללכת עם התשוקה שלך. לא לקחת פתרון אחד כי הוא יותר זול, אלא לחכות, גם אם זה ייקח עוד קצת זמן, וללכת על מה שאתה מרגיש שאת זה אתה חייב שיהיה לך.